לא, זה של שביט, אנחנו לא נוריד. פינגווין! לא, בזה. נגמר לך. הנה, את רואה כשזה מגיע עד הסוף, אז זה מראה לך מה את מקבלת. בואי, תעשי שיעורי בית בחשבון. למה? יש לך שיעורי בית בחשבון. אבל איך? הנה, 137 עד 142. תעצור, תורי. הנה, זה עושה שיהיה לך משהו יותר נדיר שתופסת. עם שתי ידיים. הנה, לא הצלחת עד הסוף. שהיית הצלחת עד הסוף. 67, 68. יופי, בשפה הכל יש. איך יש לי שיעור בבית? בחשבון,